האם חשבת על זה פעם, שאם אתה אוכל בשר באופן קבוע, רוב הסיכויים שבמהלך חייך תאכל 4 פרות שלמות, 1,000 תרנגולות, 30 כבשים, 45 תרנגולי הודו, ואלפי דגים. ו-35 תרנגולות מטילות יטילו את כל חייהן כדי להטיל בעבורך ביצים. כן, וגם פרה חולבת אחת תעשה את אותו דבר. כדי לייצר כמויות כל כך גדולות של בשר לאוכלוסייה גדלה ומתרחבת, צריך לגדל יותר ויותר בעלי חיים. רבים מהם כלואים יחד במבנים צפופים ומשקים מתועשים. כל בעלי החיים האלה צריכים לאכול, ולכן נתח גדול יותר מהיבול החקלאים משמש כדי להאכיל אותם, ויותר ויותר שטחי אדמה נלקחים בשביל לגדל עליהם בעלי חיים. במקום שיהיה לנו יותר מזון, אנחנו מקבלים בסופו של דבר פחות מזון. נוכל להאכיל יותר אנשים אם נגדל את היבול בשביל אנשים במקום בשביל בעלי חיים. כדור הארץ כבר סובל ממחסור חמור במים, וגידול אינטנסיבי של בעלי חיים מבזבז הרבה יותר מים מגידול של יבול וירקות. הגידול המסיבי של בעלי חיים גורם לבעיות סביבתיות קשות. משקים מתועשים ברחבי העולם מייצרים 13 מיליארד טון של זבל והפרשות מדי שנה. פי! זה מחלחל לנהרות, מזהם את המים, והורג דגים ויצורים ימיים נוספים. בקר פולט כמויות אדירות של גז מתן, שזה אחד מהגורמים העיקריים להתחממות כדור הארץ. כדור הארץ פשוט לא יכול לעמוד בקצב הייצור של הכמויות האדירות של בשר שאנחנו צורכים. ובזמן שאנחנו אוכלים יותר ויותר, אנשים במקומות עניים נעשים רעבים וצמאים. וככל שנאכל יותר המבורגרים, סטייקים, פולקה ושוארמות, הבעיות האלה רק יחמירו. אבל יש לנו ברירה. יש לנו את הכוח לעצור את ההרס של הסביבה ואת בעיית הרעב של מיליוני אנשים. והכל מתחיל איתך. איתי? כן, איתך. קדימה. נעשה את זה.